כל פה אבנית. איפה אתה חסר? במקלחון למעלה? לא, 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 לא. בצנרת הראשית של הבית. יש לך בחוץ. והשעון? כן. נכון, יש לך שעון, מים? כן. הוא בא עם, והוא פותח את השעון, והוא בא עם חתיכת פלסטיק כזו עבה, מרכיב אותה. כמו שאתה רואה בווילות, לא יודע אם ראית. ושם את החסם הזה, וזה לא, לא יקר. ראשוני זה אולי 500-600 שקל, וכל כמה שנים הוא בא מחליף לך רק את הפילטר, שזה עוד איזה 150 שקל, לא רציני. אבל זה מונע, זה מונע. טוב, זה לפני. כל השיפוץ, טוב, פה נראה מצוין. אבל השיפוץ לפני, טוב, רבותיי, אתם זוכרים איך היה לפני כן? אני לא צריך להסביר, כל החלונות פה היו ממש, לא היה אפשר לראות זכוכית, היה הכל פה אובך של אבנית. שימו לב, זה נהיה אפילו יותר מדי יפה ומבריק. לא, וגם בפנים, גם בחוץ, נהיה כמו חדש. הרובה, הסיליקון, יופי, שימו לב איזה יופי. הכל נהיה חדש, מהמם, פשוט מהמם. שימו לב לברק שיוצא מה... פה עשיתי רובה, חידשתי פה ברובה, ברצפה חידשתי ברובה. כמו שהיה פעם, כמו שהיה בהתחלה. זהו, עכשיו לשמר, או עם אסטוניש. שהאסטוניס הוא על בסיס חומצה, אתה יודע מה זה אסטוניס? זה כמו משחה לבנה. או החומצה שאני אתן לך הכי טוב, זה פצצה וזה עבודי. זה ממש. בדרך כלל בניקוי הנרוסטות האלה נהרסים. כן, אבל פה זה לא נהרס. קחו בחשבון שיש פה סיכון בניקוי. אבל בגלל שזה... כנראה שזה סחורה באמת טובה, לא רק שהיא לא נרסתה, אפילו התנקתה יותר טוב. אפילו הפלסטיקה פה התנקה. ממש יפה. מאמן. בואו לסרטון.